בכל לבן לביתי ההפתעה של קינדר. הנה ויטלי מיני, מנכ"ל חברת התאגרים, כמו דיברתוי, שלום, שלום, ברכות. תודה רבה. אז יפי, זה מקנה לך תואר של כבוד, תואר אווירות בקרב ילדי המשפחה שלך, נכון? ילדים שלי זה בטוח. אז הכל מתחיל במודל גדול, זה לפני שזה היה בזה, אז יצרתם את הצעת תואר. אני אספר קצת, כן. אנחנו, החברה שלנו, יש לי שותף שמעון גל, אנחנו ביחד. מנהלים חברה שנקרא מודולר טויז, מייצרים משחקי הרכבה מפלסטיק, משחקי הרכבה מודולריים שאפשר להרכיב אין סוף אפשרויות מסלול. והחלקים ממש נכנסים אחד לשני? החלקים הם קודם כל, מה שנקרא לגו קומפטיבל, הם מתאימים ללגו, אפשר לקחת את לגו רגיל ולחבר על גבי מסלול, והייחודיות של המוצר שלנו שאפשר לבנות אותו באמת בתלת ממד. בדרך כלל יש, אתם יודעים, מוסכים. אתה בונה מוסך, זה מה שיש לך. אתה לא, זה לא מודולרי, זה לא חשיבתי. בעצם ילד, אין לו הרבה אפשרויות משחק. יש גם מסלולים שהם שטוחים. אצלנו זה מוצר ייחודי שהוא מאפשר בנייה לגובה בתלת ממד, מפתח את החשיבה של הילד. גם פרם לגו, גם במוצר החדש, זה מוצר שאנחנו משיקים בפסח הקרוב. במוצר החדש יש איזשהו פיצ'ר חינמי. שזה מציאות רבודה, בעצם אפליקציה שאפשר להוריד, ואם אפשר לראות, על גבי המוצר יש מדבקה שטורקים אותה, ואנחנו יכולים לראות איזה שהם פיצ'רים נחמדים, אפשר לשחק איתם, זו טכנולוגיה חדשה, אז הכנסנו את זה. וואלה, אבל נראה קצת גדול כדי להיכנס לביתת קינדר. אז זה הסיפור, אנחנו לפני כשבע שנים, זה התחיל לפני שבע שנים, בתערוכה ניגש לנו נציג מחברת קינדר. הוא אמר, אני רוצה את המוצר שלכם בתוך הביצת קינדר. אמרתי לו, וואלה, איך? אי אפשר, מה זה? זה קטן. אם אפשר ספר תהילים לכתוב על ביצה, אז אי אפשר להביא את זה לתוך... או שיגדילו את הביצה. מה שהוא עשה, הוא הוציא, נשיג שני ביצי קינדר ענקיות, ומאז קראנו לו האיש עם ה... בקיצור, זה התגלגל, ואנחנו פיתחנו להם כמה וריאציות, לפחות חמש וריאציות שונות, עד שהגענו למצב שאנחנו מצליחים להכניס את המוצר הגדול הזה לתוך ביצת קינדר. היום זה מושק, הקינדר השיקו את המוצר שלנו באירופה, בכל אירופה, בעשרות מיליונים, וגם בישראל. וגם בישראל, אני לא, מבלי שידעתי שהאייטם הזה יגיע לפה, אנחנו בדיוק קיבלנו את זה בשבוע שעבר. אני אדליק את המכונית שלנו בבטריות. אוקיי, אבל כן בינתיים. נהדר, אבל זה המוצר שיש בתוך הביצת קינדר. מכמה ביצי קינדר, יש לציין. בכל ביצה יש מכונית וחלק ממסלול? בכל ביצה, בעצם זאת הביצה, בכל ביצה יש שלושה חלקי מסלול ומכונית קטנה. ותתרו ואסוף את החתיכות ו... כל הרעיון, זה הייחודיות בעצם של קינדר האבוי במוצר שלנו, שזה משחק איסוף שאפשר לאסוף. כתוב על כל חלק, כתוב מודולר טויז. גם על השאלה אחרת, הייתי כתוב על זה ישראל. ישראל, זה אנחנו דואגים. תגיד, כמה עולה הפנים של בית הדפה אחת? שאלה טובה. גם הייתי יודע, לא בטוח שיכולתי להגיד לך. כתוב, אנחנו עובדים עם הסכם מאוד קשה איתם, והם... זאת אומרת, כל הביצה, אני אומר כמי שקונה הרבה ביצים, כמי שקונה הרבה ביצים, עולה שבע שקונה. קונה יקר. אנחנו קונה ארבע וחצי. באמת? באדנים. לא. תירה. לא, ברשת סופרים גדולה ו... על שמו של המייסד? לא. בסדר, ארבע וחצי. בסוף, כמה סנטים בודדים ביותר על... המוצרים, לדעתי הרווחיות של קינדר היא לא מתומחרת על המוצר עצמו, אלא על המעבר. בגלל שהם אלה שמייצרים את המוצר. המוצר הזה לא אנחנו מייצרים. אתם לא מייצרים. אנחנו מייצרים את המוצר. בדיוק, אנחנו מייצרים את המוצר שלנו, מייצרים אותו כאן בארץ, אגב זה made in Israel. וואלה, כן. משווקים בארץ ובעולם. מה, סגרו את סים? עוד מעט סוגרים, כן. יש לי שאלה, אני מצטערת, כן, אבל עבורי היא יותר חשובה. כמה ביצים צריך לעשות כדי שיהיה לי מסלול? לדעתי, מתחת, סבבה, יציאות? ארבע ביצים זה מסלול מכובד. ארבע ביצים. כמה שיותר, אבל זה מסובך. זאת אומרת, לא יכול להיות שיהיו לי אותם חלקים כפול ואני לא חושב מזה כלום? קניתי שש ביצים. אז בדרך כלל תוכל לעשות משהו, איזשהו מסלול יפה, תוכל לעשות. תוכל לקחור. ברכות, כל הכבוד. תודה רבה. תודה לכם. הייתי שמח שיהיה לי מסלול כזה.